רפורמה בתכנון ובנייה הראשון הוא חבר הכנסת דב ליפמן. בבקשה אדוני, נא לקרוא את נוסח השאלה לשר. כבוד היושב-ראש, אדוני השר, כידוע, כמעט בכל בחירות ארציות ומקומיות אנו עדים לתופעות של זיופים, מחסור בפתקים של מפלגות מסוימות וכדומה. ברצוני לשאול, האם במשרדך יש צוות חשיבה שבודק את נושא ההצבעות האלקטרוניות? אמנם יש להם אתגרים במעבר הזה, אבל אני סבור שבשנת 2014 אנחנו מסוגלים להתגבר עליהם, במיוחד עם כניסתם של תעודות זהות הביומטריות. בחירות אלקטרוניות רק יחזקו את הדמוקרטיה ויגבירו את ההשתתפות של האזרחים ביום הבחירות. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת ליפמן. אדוני השר, בבקשה. תודה, אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה. בראשית הדברים אשיב כי בהמשך לדיון מקיף שהתקיים אצלי עם נציגי ועדת הבחירות המרכזית לכנסת בסוגיה של מחשוב הבחירות, מיניתי לפני חודשיים ימים, ביום 26 בדצמבר, ועדה ציבורית בראשות מזכיר הממשלה לשעבר עורך דין צבי האוזר, ובהשתתפות נציגי ועדת הבחירות המרכזית, נציגי משרד הפנים, נציג האקדמיה, נציג משרד האוצר, על מנת לבחון את נושא מחשוב מערכת הבחירות לכנסת ולרשויות המקומיות. הוועדה התבקשה לבחון את הנושא על כל היבטיו, לתת דעתה בין היתר לסוגיית אבטחת המידע, תשתיות הטכנולוגיות הקיימות בארץ ובעולם, האם זה יועיל, לא יועיל בנושא הגדלת שיעור המצביעים, איך מבטיחים את חשאיות הבחירה, שזה אחד מעקרונות השיטה ושהוא לא מובן מאליו בשיטה אלקטרונית, טוהר הבחירות וסוגיית העלויות הצפיות. כלומר, הנושא הזה הוא נבחן בצורה הרצינית ביותר היום, כפי שציינתי. יחד עם זאת, אני אבקש להתייחס לנתוני הבסיס כפי שהוצגו בהקדמה לשאלתך בעניין מחסור בפתקים. לנו לא ידוע על תופעה רחבה של מחסור בפתקי הצבעה בקלפיות. באשר לזיופים, במקרים שיש בהם חשד לזיופים, הנושא הזה מטופל על ידי משטרת ישראל בליווי אנשי היועץ המשפטי לממשלה, ואם אכן נמצא פגם הוא מטופל. אני רוצה להזכיר שאנחנו מדברים על מחשוב בחירות, אנחנו מדברים על מספר תהליכים מרכזיים נפרדים שכל אחד מהם הוא עולם ומלואו, ובכל אחד מהם צריך לבדוק ולוודא שהעקרונות שבבסיס השיטה הדמוקרטית נשמרים. תהליך אחד, נושא של מחשוב הליך זיהוי הבוחרים, שהוא בעידן של תעודות חכמות יהיה יותר קל. תהליך של מחשוב הליך ההצבעה עצמו, לא מדובר באותו דבר, או לפחות לא בהכרח באותו דבר. לצד התועלות שעשויות לצמוח מחשוב הבחירות, יש לשים לב כי מחשוב הבחירות בכלל טומן בחובו סיכונים רבים שעליהם תצטרך הוועדה הציבורית לתת את הדעת, שאציינם בקליפת אגוז: אבטחת מידע, תלות בחשמל ותוכנית מגירה למקרים של תקלות, עלויות, תחזוקת הציוד או החלפתו, היום ציוד כזה מתיישן במהירות רבה מאוד, ולמעשה אתה יכול להיות באופן ריאלי במצב ש... כל מערכת בחירות, טכנולוגיה דורשת להחליף ציוד. תקשורת, שרידות, הצבעות מיוחדות, אוכלוסיות מיוחדות, נגישות ועוד. בשולי הדברים אציין כי על פי מידע שנאסף, נמצא כי חלק ניכר של מדינות העולם המתקדמות אינן מצביעות באופן ממוחשב דווקא. וכי המדינות שבהן ההצבעה היא ממוחשבת הן מדינות בהן ישנה מורכבות מיוחדת בהליך ההצבעה, למשל חלק מהמדינות בארצות הברית, או שיש קשיים מיוחדים אחרים. במדינות מערביות בהן ההצבעה היא פשוטה יחסית, כמו בישראל, שמצביעים היום למעשה בפתק אחד, אבל גם בצרפת, בריטניה, איטליה, גרמניה, ההצבעה היא עדיין הצבעה ידנית בנייר. בשלב זה אנו מצויים בעיצומו של פיילוט בעניין אמצעי הזיהוי החכמים, פיילוט שהתחיל לפני קצת יותר מחצי שנה. עם תומו נדע יכולת גם להסתמך על תעודות אלה ובאיזה פריסה של האוכלוסייה הן יהיו קיימות.
יש מחקרים שהוכיחו טיעון הפוך, שאמון הבוחרים נשמר דווקא בהצבעה באמצעות נייר, או לפחות בהצבעה שיש בה תיעוד נייר, מה שנקרא paper trail. על כן יש לבחון שלב זה בזהירות הגדולה ביותר, במיוחד לאור החשש לפגיעה באמון הציבור או הטיית תוצאות בהיקף משמעותי. רוצה לומר מעבר לכך שבימים אלה בוחנת ועדת הבחירות המרכזית מחשוב פנקס הבוחרים. זה פרויקט שאם הוא יבוצע יסייע בייעול העבודה של ועדות הקלפי באופן מקוון, אשר בשלב מאוחר יותר תיתכן אפשרות לפי יתאפשר לכל בוחר להצביע בכל קלפי בארץ. זה בהחלט דבר שיש בכוחו להעלות את שיעור ההצבעה. בנוסף, וזה כמובן לא דורש את מחשוב ההצבעה עצמה, בנוסף מפתחת ועדת הבחירות מחשוב פרוטוקול ועדת קלפי שיופעל על גבי טאבלט, גם הוא ייעל באופן משמעותי את עבודת הקלפי. הפועל היוצא מכל מה שאמרתי זה שמושקעת מחשבה רבה בנושא מחשוב הבחירות, כלל הסוגיות העולות ממנו, והוועדה שמיניתי בראשות עורך דין האוזר עוד תדון בהן לא מכאן, ואחר שהיא תגיש את מסקנותיה, שביקשתי שזה דבר שיעשה תוך זמן מוגבל, נוכל לבחון את המשך הדרך. תודה לחבר הכנסת ליפמן. שאלה נוספת, אני מזכיר, לא שאילתות דחופות, אז רק חבר הכנסת שהגיש את השאלה המקורית יוכל לשאול שאלה נוספת. בבקשה. תודה רבה, כבוד השר, על התשובה. האם יש לוח זמנים לגבי החלטת הוועדה כדי לתכנן, אם אנחנו רוצים את זה, לבחירות הבאות כאשר הם יגיעו? תודה. אני לא זוכר מה המועד שנקבתי, אבל אני תמיד נותן מועדים לוועדות, ובמהלך 2014 היא תשלים את עבודתה. כמו שאמרתי, במקביל מתבצע תהליך על ידי ועדת הבחירות המרכזית. זה מקרה שבו סוף מעשה במחשבה תחילה. עדיין לא הצבתי כיעד, את מחשוב ההצבעה עצמה, ואני לא אעשה את זה לפני שאני אהיה בטוח שהתועלת הפוטנציאלית גדולה מהנזק הפוטנציאלי. תודה לשר, תודה גם לחבר הכנסת דב ליפמן.